מזל שיש אותך. אני שקוע בנסתר שבך, אוהב מה שקלוי, אני עבד לחוכמה שלך, אין בך כלום שפוי. איזה מזל שיש אותך. ילד שכל הזמן החיוך לא יורד לו מהעיניים, מאוד אוהב אנשים מכל הסוגים ומכל המינים, ללא דת, צבע, גזע, ממש אוהב את הבריות. ונלחמת עליי כמו הם, וניצחתי תהיה הכל.